חושב שאסור לנו להכניס עובדים פלסטינים מעזה ויהודה ושומרון יותר, אף פעם. נגמר הסיפור. ושלא יספרו לי סיפורים שהם יהיו רעבים, אז הם יחסו והם יעשו זה, כן, תעשו. אל תבלבלו את המוח. הייתי שומע אותך אומר את זה לפני ה-7 באוקטובר, אני חייב לשאול. לא. לא הייתי שומע את זה. לא. אני לא חשבתי ככה אז. ואני חושב ככה לא כדי להתנקם בהם. זה לא משם. אני חושב שהם צריכים להבין אחת ולתמיד שהם אחראים לגורלם. לטוב ולרע. נגמר, ישראל, תעביר לכם כסף, תעסיק אתכם כדי שיהיה לכם טוב. לא, אתם רוצים שיהיה לכם טוב, תעבדו. לבד. תקימו מפעלים, תתאמצו, תסחרו, תייצאו. נגמרו המתנות. נגמרו העבודות בפרוטקציה. אין. אתם רוצים לעבוד בבנייה? לכו לכווית. תיסעו לשם. לא אצלנו. אתם באים לפה, מקנאים במה שיש, ובמקום להתאמץ ולפתח לעצמכם מקורות פרנסה שלכם, כדי שרמת החיים שלכם תעלה, אתם באים לפה, מקנאים וחוזרים עם עוד הרס ושנאה. נגמר. יש מספיק הודים, מלאווים, תאילנדים, אוזבקים, סינים, פיליפינים, שמתים לבוא לעבוד פה, והם גם עוזבים אחר כך. נגמר הסיפור. אנחנו צריכים לעשות ניתוק מלא.